פרק ד' פסוק א'. אם כן, בועז אמר לרות, תראי, אני מוכן, אבל צריך לבדוק מה יהיה עם הגואל. זה היה פסוק אחרון, ותאמר שבי ביתי עד אשר תדעין איך ייפול דבר. כי לא ישקוט האיש, כי אם קילה הדבר היום. ואז איך בועז הולך לבדוק את הדבר הזה. מה יעשה פלוני אלמוני לגבי גם גאולת הקרקע וגם לגבי היבום. מה יהיה? ובועז עלה השער וישב שם, והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז, ויאמר צורה שווה פה פלוני אלמוני, ויסר וישב. מה מספרים לנו כאן? שכדי לבדוק את הסוגיה הזאת, זו סוגיה הלכתית, זו סוגיה שבית דין צריך להחליט עליה, אז בועז הולך ואוסף את הבית דין. זה נקרא השער, הבית דין נקרא שער. כן? למה? כי הבית דין היה יושב בשער העיר. שכל מי שהייתה לו שאלה, היה מגיע, נכנס, בום, יש פה בית דין, תלך, תבדוק, תשאל, תראה מה הם יחליטו. כן, מרדכי. מה? מרדכי יושב בשער המלך, ועוד הרבה מקומות בתנ"ך רואים שהשער זה המקום של הבית דין. אבל יש פה דבר מדהים, שהרי בועז אוסף את הבית דין, רק הוא אוסף את הבית דין, מה קורה? והנה הגואל. אז זה הבאתי לכם את המדרשים בדף שקיבלתם. ובועז עלה השער וישב שם, והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז. אחורי תרעה אבקאי, תרגום, האם אחורי השער היה גואל מוכן ועומד? כלומר, כאילו בועז מוסף את הבית דין, פתאום בום, הגואל. מה? אמר רבי ברכיה, כך דרשו שני עמודי עולם, רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר, רות עשתה את שלה, ובועז עשה את שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, אף אני עסק שלי. כלומר, מה אנחנו לומדים פה? אנחנו לומדים פה עיקרון מאוד חשוב. אל תדאג, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אם אתה משתדל. אבל העיקר שאתה תעשה את שלך. כי מתי הקדוש ברוך הוא אמר, אף אני אעשה את שלי? אחרי שרות עשתה את שלה. ואחרי שבועז עשה את שלו, אז אמר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אז מה נשאר? אני? בבקשה, אז אני עושה. ורבנן אמרין, לחכמים אמרו, אפילו היה בסוף העולם, הטיסו הקדוש ברוך הוא והביאו. כלומר, תדע לך שההתערבות האלוקית לטובת עניין נכון, כשכל אחד משתדל לעשות את מה שמוטל עליו, ההתערבות האלוקית יכולה להיות עד למצב שבו הקדוש ברוך הוא יביא מישהו מסוף העולם. איך הוא יעשה את זה? יטיס אותו, כתוב. יש להקדוש ברוך הוא שיטות. יש להקדוש ברוך הוא שיטות. הטיסו אפילו מסוף העולם. כדי שלא יהיה אותו צדיק, יושב ומצטער. הכוונה, מה הכוונה? שכדי שלא יהיה מצב שבועז עשה את כל שלו והוא מחכה, הרי בועז רוצה לקיים את הבטחתו לרות. אז כדי שלא יהיה מצב שמשהו ייתקע, אל תדאג, זה לא ייתקע. למה? כי אנחנו השתדלנו לעשות את שלנו, ככה זה עובד בחיים. סליחה רב. רב יכול לחזור דקה
אני לא מבין מה זה הגואל. אני אולי שכחתי לו. היום אנחנו למדנו בתחילת פרק שני שהיו יפתחו פרק שני ולנעמי מודה לאישה. מזה זה בועז. מה כתוב ברשי? פסוק א', רשי בפרק ב', קרוב בן אחיו של אחימלך היה. אלימלך. של שיחה, אלימלך היה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אלימלך. בסדר? אלימלך. יודעים מי זה, נכון? כן. וסלמון, וסלמון אבי בועז. ופלוני אלמוני הגואל. ואבי נעמי, כולם בני נחשון בן עמידב היו. אחים. כן. כלומר, ארבעת אלה אחים. אחים. אלי מלך, בסדר? וסלמון האבא של בועז, ופלוני אלמוני הגואל. זה הגואל. אוקיי, שהוא היה... ואבי נעמי, ארבעתם היו אחים. למי זכות קדימה? לגואל. פלוני אלמוני הגואל. כי הוא אח. לפני בועז. למה? כי הוא אח של הנפטר. אוקיי. לא, אבל זה לא יורד לבועז בכל אופן. זה עוד לא מגיע לבועז. לא, אבל... אבל בועז מחכה. הוא הבן של האח. לא, אבל על פי הלכה יש הלכה כזו? לא. לא. היום לא נוהגים ככה. הלכה קבע בסוף... רק האחים. שרק האח של מי שנפטר בלא בנים או בנות. אבל לא אחים. אבל באותו זמן המנהג הקבוע היה מי שהכי קרוב. מי הכי קרוב כרגע? פלוני אלמוני הגואל. כי הוא האח של אלימלך. גם במקרה של יהודה זה היה אח. נכון. אז אם כן, בינתיים בועז אומר, תשמע, אני רק הבן של האח. אתה האח. תגיד מה אתה מוכן לעשות. כן או לא. עכשיו, שתי סוגיות היו על הפרק. שני דברים היו על הפרק. הדבר האחד שהיה על הפרק, זה שנעמי עמדה למכור את השדה, שהייתה שייכת למשפחה. למה? כי נעמי קיבלה בכתובה מלימלך, בעלה. היא קיבלה בכתובה שדה. עכשיו היא אין לה מה לאכול, אין לה ברירה, אז היא רוצה למכור את השדה, שזה זכותה, זה שלה. בסדר? היא קיבלה את זה בכתובה. עכשיו, השאלה, מי יקנה את השדה? האם אדם זר, או מישהו שעדיין שייך למשפחה? זה נקרא גאולה. ככה כתוב בפרשת בהר. פרשת בהר, שכתוב שכשאדם נהיה עני, והוא חייב למכור את נחלתו, עדיף. מה יבוא? הקרוב אליו יבוא ויגאל את השדה. או את הבית, שזה לא יעבור לידיים זרות. זאת הייתה הסוגיה הראשונה. הסוגיה השנייה שהייתה, מה יהיה גורלה של רות? אז עכשיו בוא נראה בדיוק הבירור שעכשיו מתחיל בבית דין. עכשיו אנחנו בבית דין. בועז אסף את הזקנים, כלומר חכמי הבית דין, והוא התכוון להזמין את פלוני אלמוני הגואל, והנה הוא פה. הוא הזדמן להיות כאן. למה בתורה לא אומר את השם שלו? למדנו? למה? זה שם שלו? אתה שואל בדיוק טוב, והיא אומר, סורה שווה פה פלוני אלמוני, ויסר וישר. כלומר, בועז רואה, פתאום עובר ליד הדלת של הבית דין. הוא רואה את פלוני אלמוני הגואל, עובר. אומר לו, בוא, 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 בוא. בדיוק אותך אנחנו צריכים. בוא, בוא, כנס. וישב. יש אומרים, אני קורא בדף, כי שמו של הגואל היה טוב. איך יודעים? כי זה מה שבועז אמר, אם יגאלך טוב, יגאל. אז היא כן, משמע ששמו היה טוב. טוב. זה לא יגאלך טוב.
טוב שיגאל אותך. לא, לא. אלא אם יגאלך טוב, הטוב זה השם שלו. ולפי זה יפה עשה בועז שלא כראו בשמו. כי כשמו לא היה. לא היה. וקראו פלוני אלמוני. כי התנקר מחובתו למשפחה וממצוות הגאולה בישראל. כלומר, יפה מאוד שקוראים לך טוב. אז תתנהג טוב. תצדיק את השם שלך. אתם מבינים? בדיוק היה לנו איזה בירור, כן? האם השם של האדם מחייב אותו או לא. יש אנשים שאומרים, מה זה זה? זה השם שההורים שלו נתנו לו, מה הוא גם... הוא השם בזה שקוראים לו יצחק? קראו לו יצחק, אז קראו לו יצחק, מה זה קשור עכשיו? או האם השם מחייב? אז האמת היא שהשם מחייב. כלומר, כמובן, אתה לא תהיה יצחק אבינו, בואו לא נתבלבל. בסדר, אתה לא במדרגה הזאת. אבל קצת תשים לב. ומישהו אמר לי שככל שהשנים עוברות, הוא מבין כמה הוא מתאים לשם שלו. אתם יודעים, בהתחלה, כל מי שבגיל ההתבגרות, הוא לא אוהב את השם שלו. אתם יודעים, יש חוק כזה. לא אוהב את השם שלי, אני לא אוהב את השם שלי, לא אוהב את השם שלי. ואנשים מחליפים שמות כאילו הם מחליפים גרביים. אבל זה רוח הקודש שנתנו לך שם, סתם נתנו לך שם. אלא אם כן חז ושלום, נתנו לך שם לא טוב. אז זה כבר בעיה. אם נתנו לך שם לא טוב, אז אתה בבעיה. אבל אם נתנו לך שם טוב, אז הוא אמר לי ככה, ככל שהזמן עובר, אני יותר שם לב שאני מתאים לשם שלי. כלומר, לאט לאט אדם יוצא לפועל, נכון מה שאנחנו למדנו? שאדם יוצא לפועל, מהר"ל, והוא יותר מבין שבעצם השם שלו מכוון את חייו. רק בהתחלה אתה לא מודע לזה. אתה אומר לי, קוראים לי חיים. מה הקשר שלי עם חיים? מה, יש לך קשר? כן, תנסה להבין. עם הזמן, אל תתכחש לשמך. סע באחריות של שמך. סע באחריות הזאת. זה לא סתם. קוראים לך דוד, אז דוד. זה דוד. זה לא סתם. קיבלת את השם דוד. יכלו לקרוא לך, אני יודע, ינקלה. לא קראו לך ינקלה, קראו לך דוד, זה דוד. אז פה מה אנחנו רואים? קוראים לך טוב, אז תתנהג טוב. תבין, מה מצפים ממך? ויקח 10 אנשים מזקני העיר, זה בועז, פסוק ב', ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה. כלומר, אני מזמין אתכם לשבת כבדים. וישבו, כי בועז היה גדול. אז היה לו כוח לקבוע, עכשיו אני רוצה שתשבו פה ותשבו כבדים. היה לו כוח. הוא היה שופט, כמו שאנחנו למדנו, יפצן. זה בועז. למה 10 אנשים? למה 10 אנשים? יפה מאוד, זו שאלה טובה מאוד. הרי בית דין לא חייב להיות 10. בית דין יכול להיות 3 אם זה בדיני ממונות. בדיני ממונות מספיק 3. בסדר? יפה מאוד. אבל בועז, אם בועז מתכוון, יפה מאוד. אם בועז מתכוון באותו יום, הוא פחות או יותר כבר יודע מה תהיה תשובת הגואל. אתם תראו, הוא יודע. אם הוא חד, הוא לא היה מבטיח לרות. אם הוא היה בטוח שפלוני אלמוני, הוא ירצה להיות הגואל, הוא היה משהו, אין לי מושג, אני חושב שהוא ירצה דווקא להיות הגואל. כי לא ישקוט האיש. מה? כי לא ישקוט האיש. כי לא ישקוט האיש, יפה מאוד. כי לא ישקוט האיש בפסוק האחרון של הפרק הקודם. זאת אומרת, בועז הוא די משוכנע שהפלוני אלמוני לא ירצה. זה דבר ראשון. עכשיו, למה צריכים דווקא 10? קודם כל, בהלכה כתוב שכשיש בית דין, מה שיותר דיינים יותר טוב. ככה זה עיקרון. נכון שמעיקר הדין מספיק 3.
אבל אם אתה יכול לאסוף חמישה, זה חמישה. אם אתה יכול לאסוף מניין, תביא מניין. למה זה נותן תוקף יותר גדול? 10 אנשים הסכימו בפסק. ולפעמים, הגמרא מספרת שלפעמים החכמים היו צריכים לפסוק בדבר מאוד קשה, בעניין שלא היה פשוט בכלל לפסוק בו, אז היו אומרים, זה דעתי ואני אפסוק ככה אם יצטרפו אליי 10 אנשים. כדי להיות, שתהיה לו תמיכה. גם היום, הפוסקים בדברים מאוד מסובכים, לפעמים הם אומרים, אם יצטרפו אליי עוד חבריי, יצטרפו אליי לפסק דין שלי, אז הפסק דין שלי יהיה לו תוקף. אם לא יצטרפו אליי, הפסק דין שלי, אני לא מוכן לקחת תחיות לבד על פסיקה כזאת. כי זה פסיקה לפעמים שצריך לחדש דבר מאוד גדול, שלא היה עד עכשיו, בסדר? אז אדם אומר, מה, זה אחריות, מה, אני לא יכול לקחת לבד אחריות כזאת, זה דיני שמיים. בסדר? אז יש דבר כזה. דבר שני, אמר אלי בצדק, יכול להיות שפלוני אלמוני יגיד, טוב, אני לא רוצה לגאול, אומר בו, אז אם ככה אני רוצה עכשיו לערוך חופה וקידושין. עכשיו צריכים לברכת חתנים מניין. לא, 7 ברכות, מה שקוראים 7 ברכות. אי אפשר לברך 7 ברכות לא במניין. אז הוא רוצה שיהיו 10 מוכנים. ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר, שבו פה, וישבו. ויאמר לגואל. עכשיו תראו, קורא לו הגואל. זאת אומרת, פוטנציאלית, אתה הגואל. למה? כי לפי סדר המשפוחת, אתה הכי קרוב. אז זה מוטל עליך, אל תברח מאחריות. כלומר, בועז לא רוצה לגנוב לו את המצווה. הוא אומר, בבקשה. תחליט. תחליט. יש לך אופציה, יש לך אפשרות, תחליט. ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך. איך פתאום חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך? כי עכשיו חלקת השדה היא אצל אשתו. אשתו קיבלה את חלקה שדה. עכשיו, אתה האח של אלי מלך. אתה הגואל. אתה האח של אלי מלך. ואתה דוד שלו. מה? הוא דוד שלו גם כן. זה משפחה פה. מי? בועז. בועז, זה הדוד שלו. זה הדוד של בועז. פלוני אלמוני הוא הדוד של בועז. הבן של נחתון לא היה בסביבה. לא שהוא היה בסביבה, אין זה שאלה. אני חוזר. איזה שאלה, בטח שהוא היה שם. לא מסתומכת. כל פעם שאתה הולך לבית דין, פתאום מי שאתה צריך אותו, אבל הוא קורא לי עד הבית דין. היא מכובדה. לא משנה, אבל מה, זה דבר פלא. אני קורא סיפור משפחה. תאר לעצמך שאתה צריך עכשיו מישהו, אתה הולך לבנק, הוא צריך לחתום לך, פתאום הוא ליד הבנק. מה? זה לא ליד הבנק, זה ליד הבית דין. נו, ליד הבית דין, בסדר. זה יותר מאשר להיות ליד הבנק. ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך, מכרה נעמי השבה משדה מואב. כלומר, נעמי מתכוונת למכור את זה, אין לה ברירה. ואני אמרתי, בועז מדבר אל הגואל, נכון? מה הוא אומר לו? ואני אמרתי, אגלה אוזניך לאמור. ואני אמרתי שאני רוצה לספר לך את זה. אתה לא מתעניין. אתה פלוני אלמוני, לא מתעניין מה קורה, נכון? אז אני רוצה לגלות לך. תדע לך שנעמי עומדת למכור את חלקת השדה ששייכת למשפחה. אתם יודעים שהיו מייחסים לזה חשיבות עצומה. אתם זוכרים את הסיפור של נבות על ישראלי עם אחיו? מי לא מכיר את הסיפור הזה? הסיפור של נבות הישראלי, שהמלך אחיו פתאום נתקף באיסור לא תחמוד, נכון? והוא ראה את הכרם, והוא חמד אותו, ורצה אותו, ואז הוא הלך לנבות הישראלי, אמר לו, תמכור לי. אמר, אני לא יכול למכור לך. למה? נחלת אבותיי. של המשפוחה. זה של המשפוחה, נחלת אבותיי, לא מוכרים.
זה לא מקובל דבר כזה, זה זלזול. זה זלזול, אני לא יכול למכור לך נחלת אבותיי, כאילו אבותיי קנו ואספו וכולי, אני בא ואני בום מוכר. לא, אז הוא אומר לו את זה, ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך, מחנה עמי השבה משדה מואב, ואני אמרתי, אגלה אוזניך לאמור, קנה, אתה תקנה, אתה תהיה הגואל, נגד היושבים, ונגד זקני עמי, אם תגאל, גאל, ואם לא, יגאל, אגיד לי, ואדעה, כי אין זולתך לגאול, ואנוכי אחריך. כלומר, אני אומר לך, אני מבקש ממך, בבקשה, תגאל, שחלקת השדה הזאת לא תצא מן המשפוחה. תגיד לי, אתה רוצה או לא? כי אם לא, הקרוב ביותר אחריך, זה אני. ראי אומר, אנוכי אגאל. הפתעה. הפתעה. הגואל אומר כאן, אני אגאל. אז הפתעה. הנה, הוא הסכם. הגואל הסכם. הפתעה, אז הכל נגמר. נכון? אפשר לסגור את מגילת רות, אמרנו. הוא יגאל וזהו. שיש השדה. מה? שיש השדה. הוא מוכן יגאל את השדה. השדה. איך בועז יכול לשבת בדיון כזה, שיש לו זיקה לכל הסיפור? הוא לא יושב, הוא לא בין הזקנים. הוא יושב בדין. הוא בא לברר את הסוגיה לפני הבדין. ודאי שהוא לא יכול לשבת בבדין. אבל הוא בא בדיוק לי, ולמה הוא אסף את הזקנים? כדי שהזקנים יאשרו? שכתוב חותמת. ששב נע, שפונה ו... נכון, הוא מזמן, הוא מזמין אותם. אני יכול לעשות את זה. נגיד, אם בן אדם, ראובן, יש לו סכסוך עם שמעון. בסדר? עכשיו מה הוא צריך לעשות? הוא לא הולך לשלושה אנשים, יש בית דין היום, מסודר, אבל הוא יכול ללכת לשלושה אנשים, נגיד, אתם, אתם ואתם, אתם הבית דין שלנו, שבו בבקשה, תדונו בינינו. הוא יכול לעשות את זה. כמו שעושים אתרת נדרים. נכון. כן, אליהו. עכשיו אני שואל את חסמי פחה, אם נעמי הייתה חוזרת לבד, בלי רות, האם היה מתעסק בכל הדברים האלה? האם בועז היה מתעסק בכל הדברים האלו? בועז היה מתהדר. לא, אני לא יודע. אני נכון, אני לא יודע. אתה שואל שאלה טובה. אתה אומר... מה שמושך, הרואל, זה האישה שבאה... היא יפה והיא זנועה וכל הדברים, אני חושב, הוא אלמן, זאת אומרת, יש לו איזו סיבה להתענן בזה. נכון. זה לא סתם, זה לא משהו ש... לא, אני אגיד לך, זה לא לבועז שיש סיבה להתעסק בזה. אתה יודע למי יש סיבה להתעסק בזה? לנעמי. כי אם רות לא הייתה באה לבועז, כל הסיפור הזה לא היה קורה. הכל התחיל מנעמי, לא התחיל מבועז. זה לא בועז שהלך לחפש את רות. זה לא בועז הלך לחפש את רות, זה רות שהלכה לחפש את בועז. ולמה היא הלכה לחפש את בועז? כי נעמי אמרה לה, זאת אומרת, מי עכשיו פה השחקן העיקרי בסיפור הזה? היא מאחורי הקלעים, בת מלך, כל כבוד הפנימה, והיא מנהלת את כל המדינה. ככה צריך לזכור, שהרבה פעמים זה מה שקורה. אתה בא, אבל יש מישהי בפנים, מסדרת את כל העניינים. איזבל למשל, איזבל עם אחיו. זה הדוגמה הלא טובה. אתה צודק, אבל אתה צודק, נכון? למה לא אומר היה... איך בסוף אחיו קיבל את הכרם של נבות הישראלי? עם איזבל, נכון? אבל למה לא אומר את איזבל למכור את זה? מה אתה אומר? הוא רוצה לשאול שאלה, הוא אומר, אם יש את העניין הזה של הגואל, אני גם חשבתי על זה, גם על העניין הזה. אם בא קרוב המשפחה ואומר יש את השדה נגיד, הוא נותן סכום מסוים, בא מישהו זר, נותן יותר. למה בכלל שהם ימכרו לקרוב יותר הם מקבלים סכום יותר גבוה, זה מה שהוא שואל. כי יש לו זכות קדימה. נכון, אבל אם הסכום יותר חשוב, אז זה אומר... לא, קודם כל אתה צריך ללכת לקרוב משפחה. נכון. קודם כל, אגב... סדר. לא.
אני מבין מה שאתם שואלים. לא, קודם כל, לא הכל הולך ככה באופן פשוט. יש מחיר ידוע. אם בא קרוב משפחה רוצה למכור, הוא צריך לבוא להגיד לקרוב משפחה, תשמע, אני רוצה למכור. כן, כמה זה עולה? אומר לו, תשמע, אומרים שבית כזה עולה 2 מיליון. זה מה שאומרים. מי שאוכל עולה 2 מיליון. בסדר. אז הוא צריך קודם כל לדבר עם הקרוב משפחה. כמו שיש עוד דין אחר, רבותיי, שצריך להכיר אותו, קוראים לדין הזה בר מצרה. מה זה דין של בר מצרה? הדין הזה זה אומר שאם אדם יש לו שדה, והוא לידו יש מישהו אחר שיש לו גם שדה. זה רוצה למכור. מי שלידו יש לו זכות קדימה. כי הוא קרוב, כי הוא צמוד אליו. כי הוא צמוד אליו. הוא אמר, אתה, למה אתה לא אומר? אתה קודם מדבר איתי, יש לי זכות קדימה. אם ההוא ימכור למישהו אחר, ההוא שיושב לידו, יכול לבוא לבית דין, שיחה. יש לי זכות קדימה. עכשיו, אתה לא רוצה למכור במחיר המקובל? אין בעיה, אני אמכור בכל מחיר שאני רוצה. אז הרב, לפי מה שאתה אומר, זה אומר שנגיד, בן אדם מוכר שדה בית, לא משנה מה זה יהיה. הוא בא, אומר משפוך, אם מישהו רוצה לקנות, לא. אחר כך עובר לשכנים, זה לפי מה שאתה אומר. או שזה רק קשור לשדה, לא קשור לנכס. לא, זה קשור לכל מי שזה... לא, זה יכול להיות. נכון? זה יכול להיות, כן. למשל, אדם יש לו דירה לידו, והוא רוצה להגדיל את הדירה שלו. עכשיו, אני לא חייב לעשות לך הנחה. אני אומר לך, זה המחיר המקובל. לא בלי, אני בלי הנחות. אבל הוא קודם לאדם זר. הוא קודם לאדם זר. מעדה, ודאי. אני מכיר דברים שקרו במציאות ככה. במציאות זה קרה ככה. לא, אבל לפי תורה אתה אומר שזה ככה. אגב, לפי החוק זה ככה, דוד. לאו דווקא חוק, אבל לפי תורה צריך. מה אומר אדם? לא, לא אומר שזה. לפי תורה אתה אומר אדם. לפי התורה זה ככה. למה אני לא עושה את זה? למה? למה אני לא עושה את זה? אין לה ממה לחיות, זה הכתובה שלה. טוב, חברים. רציתי לשאול אותך שאלה מאוד חשובה לעניין הזה של הגאולה. יש, קראנו בפרק ב', עכשיו משהו פה מפריע לי, למה בועז קודם, אם יש פה רשום אלימלך וסלמון אבי בועז, למה סלמון אבי בועז לא גואל? אלא אם כן רשום שהוא נפטר ואני לא יודע, אבל... כן, הוא נפטר. אבל רשום שאשתו, רשום שאבא שלו. בועז הוא... היה רשום אשתו נפטרה. מי? של בועז. כן, לא, זה נכון, אבל בועז הוא מאוד מבוגר פה, ברור שאתה. הבנתי, אוקיי. אבל שהוא ודאי נפטר. אוקיי, ומה לגבי אבי נעמי? רשום שבעלה נפטר. נעמי גם היא מבוגרת. הם נפטרו. אתה אומר, הוא היחיד ששרד מהדור. זה מה שנשאר, זה מה איש. זה מה שנשאר. שאלתי את עצמי באמת, כי אמרתי, מה, הוא לא קודם לזה, אז היחיד שנשאר זה פלוני אלמוני. טוב, בקיצור, מה הוא אמר בסוף פסוק ד', אני אגל. יפה מאוד. אז אם כן, מסודרים. הגואל, אבי פלוני אלמוני, הוא מוכן לגאול. ויאמר בועז, ביום קנותך השדה מיד נעמי, אתה מוכן לגאול. אז ביום שאתה קונה את השדה מיד נעמי, ומאת רות המואביה אשת המת, קנית. שימו לב לקרי ולכתיב. קנית. קניתי. קרי. מה כתוב? קניתי. אז קניתי או קנית? קניתי או קנית? קנינו. קנית להקים שם המת על נחלתו. עכשיו מה מתברר? שזה חבילה. שהשדה שייך גם לנעמי וגם לרות. למה? כי גם לרות היה כתוב בכתובה. גם לרות היה חלק בשדה. אז הוא אומר לו, גבר, אדוני, אתה תקנה את השדה של נעמי. זה אומר שאתה קונה גם את השדה של רות, וזה אומר שאתה קונה את הכל בבת אחת. להקים שם המת על נחלתו. איך קוראים לזה הדבר הזה? קוראים לזה ייבום. כרטיס טיסה.
להקים שם המת על נחלתו, קוראים לזה ייבום. זה ככה כתוב בפירוש בתורה. בפרשת ייבום בתורה כתוב להקים שם המת על נחלתו. אבל יש בעיה. רק עכשיו כשהוא אמר, כן, אני מסכים, אומרים לו, יש עוד צד ב... נכון. למה לא מההתחלה אומרים לו? קודם כל, אני מבין מה שאתה טוען. אתה אומר, בסדר, למה לא אמרת לו את הכל מראש? אין בעיה, אני אומר לך, ותחליט לאט לאט מה אתה רוצה, לאן אתה מוכן להגיע. ויאמר הגואל, לא אוכל לגאול לי. פן אשחית את נחלתי, גאל לך אתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול. אומר ככה, בוא נקרא את רש"י. בוא נקרא את רש"י. פן אשחית. בינתיים, בפסוק A, הוא אמר, אם אתה קונה את של נעמי, את של רות, ומאת רות המואבי, אני קורא ברש"י, אתה צריך לקנות גם של רות, והיא, רות, אינה מתרצה, אינה מסכימה למכור את השדה, אלא אם כן תישא עינה. למה זה כל כך תלוי דבר אחד בשני? מה? למה זה תלוי? לא, היא, רות, פשוט מאוד. למה אני אגיד לך פשוט מאוד? כי למכור את השדה זה הדבר הכי גרוע. אין ברירה, אבל זה הדבר הכי גרוע. למה? כי כידוע, נדלן זה נשאר. כסף, אז היא תמצא את עצמה בלי כלום, בלי כלום, אישה זרה שתסתובבת פה ואין לה כלום, וכסף תבזבז, בסוף לא נשאר לה כלום. אז היא אמרה, אני מוכנה למכור את השדה למי שגם ייקח אותי לאישה. מה הוא אומר? לא, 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 אומר הגוי, לא, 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 לא. למה? פן אשחית את נחלתי, זרעי, כמו נחלת השם בנים, לתת גם בזרעי, שנאמר, לא יבוא עמוני ומואבי, וטעה בעמוני, ולא עמונית. מה הכוונה? כל הסיפור חוזר פה לעניין העקרוני. אותו גואל פלוני אלמוני הוא צדיק. מה הכוונה שהוא צדיק? הוא מתחתן עם עמונית. לא, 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 זה בעיות גדולות, זה לא בטוח שמותר להתחתן איתה. אם מואביה, כתוב לא יבוא, עמוני ומואבי בקהל השם, אני לא רוצה. והוא טעה בהלכה, וכמו שאנחנו כבר למדנו, עד לאותה תקופה היו אנשים שעדיין היו מערערים, שהיו מטילים ספק בכשרות של מואביה והמונית. אז הוא אמר, לא, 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 זה לא בשבילי הדברים האלה, אני לא נכנס לכל הבעיות האלה, יש בלגן, יש מחלוקת גדולה בין הרבנים, אני לא רוצה להיכנס לכל הדברים האלה, אני את זה לא מוכן. ומה הוא אומר במפורש לבועז? שלא. אתה תעשה. טוב, אני לא מבין. בהתחלה, הגואל אמר, כן, אני רוצה לקנות את השדה של נעמי. אני מוכן לקנות את השדה של נעמי, אומר לו בועז, רק רגע. השדה של נעמי זה לא רק השדה של נעמי, זה גם השדה של רות. גם רות. זה לא רק של נעמי, זה גם של רות. ורות לא מוכנה למכור את החלק שלה בשדה של נעמי, אלא אם כן מישהו ייקח אותה לאישה להקים שם המת על נחלתו. על נחלתו. אז הוא אומר, הלו, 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 אז הוא משהו, לאן הגעת? יש
יש צדק, הוא אומר, האלמוני הזה, הוא הדוד שלו, זאת אומרת, הוא יודע... הוא הדוד של בועז. כן, עוד יותר זקן. כן. אבל מה הוא יעשה עם שני נשים? במאה, בגימי העולם, מה יעשה? זה סולוק. אי אפשר. מה יש לך? להקים השם על הנחלתו, הוא לא יכול. אפשר. בועז בן 80, אבל זה הדוד שלו. נגיד לו 20 שנה. זה יכול להיות 5 שנים. זה ככה או ככה, הבן אדם הוא... זה כן מאוד. שאלה טובה. שאלה טובה מה שאתה אומר. מה שאתה אומר, שלכאורה מדובר בזה. אז קודם כל, תדעו לכם שבמשפחה, במשפחות לא תמיד, במיוחד באותה תקופה, אם אחד זקן זה אומר שהשני זקן. יכול להיות שלמשל, בין ה... לפעמים, אני שמעתי דברים כאלה, דודים, שהיו יותר צעירים מהאחיין. הדוד יותר צעיר מהאחיין. אתה בהתחלה שומע את זה, אתה אומר, מה? כן, כן. יכול להיות, אני מכיר משפחה כזאת. יש שם של רב משפחה. זה בדיוק המקרים. ילדים של רב משש. כן, כי האחי קטן הוא היה ממש... צעיר מאוד. אם יש 20 שנה בין הבכור לבין הילד הקטן. בטח, 20 שנה. אז יכול להיות שהדוד הוא מאוד צעיר לעומת זה. אז יכול להיות שלמשל, האבא של בועז, הוא הוליד את בועז לפני המון שנים. נשארת האפשרות. שהדוד יהיה יותר... יכול להיות. אבל מה הוא יעשה בגיל 90 ושמיעה? לא, אבל אתה מבין. כדי להקים את שם על החלטו, זה כבר... אבל אתה שומע שמישהו אומר את זה פה? אף אחד לא אומר את זה במגילה. זאת אומרת, כנראה שבעיה כזאת לא התעוררה. אם הייתה מתעוררת בעיה כזאת, אז זה היה פשוט מאוד. הוא היה אומר, סליחה, מחילה, אני זקן, מה אתה רוצה מהחיים שלי? בקושי אני עומד על הרגליים שלי, אתה עכשיו שאני, אתה רוצה שאני אתחתן עכשיו עם רות? מה אתה רוצה מהחיים שלי? אבל אנחנו לא רואים שמישהו אומר את זה. אגב, אם אנחנו זוכים, מה קרה עם דוד המלך? לעת זקנותו, הוא לקח אבישג כאישה. אמנם כתוב שאף פעם לא ידע אותה, זה נכון. אבל בגיל 70, דוד המלך היה בגיל 70, כל הזמן היה קר לו. עכשיו הייתה אישה שהיה צריכה לשרת אותו, הוא לא רצה שהיא תסתובב אישה סתם בבית. אז הוא לקח אותה לאישה. אבל זה כסוכן. כן, אבל הוא לא, אבל הוא התחתן איתה. הוא התחתן איתה כדי שהיא לא תסתם תהיה אצלו. זאת אומרת, בסדר, אנחנו לא יודעים. זה נכון שאנחנו לא יודעים מה הגיל שלו, זה לא מכשול. זה לא, כאן לא, זה לא מופיע כמכשול. טוב, אז מה עושים עכשיו? וזאת לפנים בישראל, והמנהג הקדום בישראל, מה היה? על הגאולה ועל התמורה, על הגאולה אומר רש"י, מכירה, תמורה זו חליפין. תכף אני אסביר לכם, לקיים כל דבר, שלף איש נעלו ונתן לרעו, וזאת התעודה בישראל. ויאמר הגואל לבועז, קנה לך, וישלוף נעלו. מה הכוונה? כדי שיהיה קניין, יש דבר בהלכה שנקרא קניין חליפין. יש לו עוד שם לקניין הזה שנקרא קניין חליפין, הוא נקרא קניין סודר. סודר, נכון. עכשיו, מה זה הקניין הזה? הקניין הזה זה דבר מיוחד מאוד, זה אחד מדרכי הקניין שתופסים בהלכה. העיקרון אומר ככה, אני רוצה לקנות מפלוני חמור. פרה, בסדר? פרה. שמעון רוצה לקנות מראובן פרה. עכשיו, ראובן אומר, אני מוכן למכור לך את הפרה. איפה הפרה? הפרה היא ברפת. איפה היא? אתה רוצה שאני מסתובב בעיר עם הפרה?
אנחנו עכשיו במשחק של עורך דין. אתה רוצה שאני אבוא עם הפרה? בסדר? לא ככה. אז מה אני עושה? אני עושה ככה. ראובן, אתה רוצה למכור את הפרה שלך? כן. שמעון מוציא מן הכיס שלו. תגרתל שלו. הוא מוציא מן הכיס שלו מטפחת. מטפחת, קוראים לזה סודה. מטפחת, קוראים לזה בלשון של חכמים, סודה. בסדר? אז אומר שמעון לראובן, אתה קונה את המטפחת, ואני, כשאתה קונה את המטפחת, קונה את הפרה שברפת. כאילו אנחנו עושים מחלפות. אתה מקבל את הסודר, ואני מקבל את הפרה. בלי שהפרה פה. שווה. קוראים לזה קניין חליפין. עכשיו, פה גמרנו את הקניין. ועכשיו, לא גמרנו, ועכשיו שמעון צריך לשלם את סכום הפרה. למה? כי בקניין הוא נעשה בעל חוב. אז הוא צריך עכשיו לשלם את מחיר הפרה לראובן. אבל מה זה עוזר הקניין הזה? אף אחד לא יכול להתחרט. באותו רגע שהייתה דרך קניין של קניין חליפין, אף אחד לא יכול להתחרט. זה לא בדיוק כמו מחירת חמץ הרב, כי במחירת חמץ יש מה שנקרא חרטות. עכשיו, במשך הדורות, כל פעם שרצו לבדוק שאדם מתכוון ברצינות למה שהוא אומר, עושים כמו קניין חליפין. למשל, אדם בא למכור את החמץ שלו בערב פסח, בסדר? הרב אומר לו, אתה מאמין במחירת חמץ שלך או אתה לא מאמין? אני יודע, כולם אומרים, אני מוכר, לא יודע אם אני מאמין, אצלי החמץ נשאר בארון. אומרים לו, אדוני, זה לא עובד ככה. זה רציני. אם אתה לא מוכר ברצינות מכל הלב את החמץ שלך, אתה עובר על איסור מן התורה של בל ייראה, בל יימצא. או, מה? כן, ואני רוצה להראות לך שזה רציני. אתה תראה, קח את המטפחת שלי, ועכשיו אתה מוכר את כל החמץ שלך בקניין הזה. בן אדם, אותו דבר, אנחנו עושים את זה בחופה עם החתן. פעם הבא שאתם בחופה, תסתכלו טוב, תראו, הרב צריך לעשות את זה. מה הוא עושה? הוא אומר, אדוני, אתה החתן, כל הנכסים שיש לך, הם עכשיו החיים על תשלום הכתובה לאשתך. בסדר, בסדר. לא בסדר. זה רציני. חתמת על הכתובה? שתיים, תיקח את המטפחת שלי, הרב אומר, למה? כי אני השליח של הכלה. אני הרב השליח של הכלה. קח את המטפחת שלי, תרים את המטפחת, אתה מתחייב לקיים כל מה שכתוב בכתובה, וכל הנכסים שלך החיים על התשלום של הכתובה. אה, זה רציני. נכון, זה רציני. כלומר, כל פעם שרוצים לחזק דבר, עושים קניין סודר. אז אותו דבר פה. פה אנחנו במצב שבו בועז רוצה לקנות את הזכות. רוצה לקנות את הזכות. עכשיו, היום אנחנו עושים את זה, מאז הגמרא, אנחנו עושים את זה עם מטפחת, זה נקרא סודה. לפני הגמרא, היו עושים את זה עם נעל. למה? כי זה הכי שהיה, כל אחד היה לו נעל. או יש אומרים שבגלל שנעל, זה דבר שהוא חיוני לאדם. אדם לא יכול ללכת בלי נעליים. ילך 2 מטר, הוא כבר לא יכול להמשיך. זאת אומרת, הנעל הוא נותן כאילו דבר מאוד חשוב לו, מאוד חשוב לו, והוא אומר לשני, אנחנו עושים קניין אמיתי, זה לא... זה גם נועל את העסקה. מרימים את הנעל? ככה? כן, מה שהיום מרימים את ה... זה לא הסיפור של מרדכי והמן, שהיה לו חוב, המן היה חוב ל... מרדכי. זה היה כתוב על הנעל, היה כתוב על הנעל של מרדכי, הוא הראה לו את הנעל. זהו, בסדר, מאז ערבים זורקים את הנעל. תודה רבה.